צורת מגן דוד היא סמל יהודי מוכר עוד מימי בית שני. את הכוכב המשושה ניתן למצוא על בתים רבים בשכונות הוותיקות של ירושלים, שכונות שהוקמו במאה ה-19 לאחר שיהודים יצאו מהחומות למערב העיר. כשאנחנו מסתובבים בשכונות הוותיקות של ירושלים כמו נחלאות ומחנה יהודה, ניתן לראות על בתים ישנים מגני דוד במקומות מעל החלונות או מעל הכניסה. באותה תקופה של לפני 100-200 שנה, גם הפלסטינאים לא חששו לשים את המגן דוד והשתמשו בזה להפגנת מקורם היהודי. מגן דוד מופיע בתרבות האסלאמית אך על מסגדים ובנייני ציבור, לא על בתים פרטיים. לא כך בכפר הערבי הנטוש נבי סמואל, מערבית לירושלים. נבי סמואל, יש עוד דוגמה של מגן דוד על קשת של כניסה של בית. גרו שם פלסטינאים שהם צאצאי הנוסעים, שהבית הזה מבנה הוא די ישן, אני מניח 100-200 שנה. כשבנו אותו, אז האנשים האלה בפירוש ידעו על מקורם היהודי וגם רצו להנציח את זה. בדרך לדיר יסין, כפר שאול ליד שכונת הר נוף בירושלים. בדיר יסין יש בתים ישנים. באחד הבתים שאנחנו היום נצלם, ישנם מגיני דוד לצד הכוכב המחומש והחרמש המוסלמי, שזה מראה שהמשפחות רצו להראות נאמנות מצד אחד לעם ישראל עם המגן דוד, מצד שני לאסלאם. הכפר דיר יסין נחרט בזיכרון הקולקטיבי של הפלסטינים כסמל לאסון שפקד אותם ב-1948. בדיר יסין פגשנו את רבקה שהגיעה לביקור בכפר הולדתה. היא הייתה בת 9 כשברחה מכאן. למרבה האירוניה, סביר שחלק מתושבי הכפר מוצא יהודי. מעל לדלת הכניסה מגן דוד וסהר, ומעל החלון כוכב מחומש ומעליו מגן דוד. נראה שניסו לשבור את אחת הצלעות ולהפוך את מגן הדוד למחומש. רבקה זוכרת את קרובי משפחתה שהתגוררו כאן. בדיר יסין, מעל אחד הדלתות, יש שני מגני דוד, שבמרכז המגן דוד כתובה המילה סולימן. במה זאת אומרת, על ראש הגנב בהר הכובע, ואמרו, זה לא דוד, זה שלמה. כן, זו דוגמה, למה מישהו יגיד דבר כזה? כדי בראש לסתום את הפה. אבל יותר מאוחר, כאשר קמה מדינת ישראל ועל הדגל שמנו מגן דוד, זה כבר הפך לצנינים בעיני הרבה מוסלמים, ואז התחילו לחבל במגני דוד. עיירה אל בירה, ליד רמאללה, צפונית לירושלים. רבים ממוסדות השלטון הפלסטיני נמצאים כאן. פה ושם עדיין אפשר למצוא מספר בתים שיש עליהם סממנים יהודיים. כבר היה מסוכן לשים מגני דוד, אז שמו בו את אריה יהודה מעל הדלת, ומעל החלון יש מגן דוד שהוא מעשה של חימוש המשושה. זאת אומרת, מצד אחד זה משושה, מצד שני אפשר לחשוב שזה מחומש. זה הייתה עוד דרך להתחכם ולהראות בכל זאת את המגן דוד. אחד מתושבי אל בירה התנדב להראות לנו בית ישן שמגולפים עליו מגיני דוד. This used to be this home here, the mansion home. After the second and the father, they set up a Tanzim headquarters in the back of the home. But I'm going to show you the archways to the doors where you can clearly see the Megan David on top. Okay. Well, they all the other doorways, if you go and look, they removed the Star of David. Still, you can still see the outlines of it. But right here, you can clearly see the Star of David. This one here, they tried to take it off, the Tanzim, but they couldn't get that one off.
because it's solid limestone rock. This was a Jewish home. על אחת הקשתות כוכב משושה, ביטוי נוסף למגן דוד. מקם אבו אל-הייג'ה שבגליל הוא מקום קדוש למוסלמים. רבים פוקדים את המקום לנדור נדרים, לשטוח בקשות אצל הצדיק כמנהג היהודי. מי אין לו ילדים? הוא מאמין יש מקום. תוק אבו אל-הייג'ה אומרים, הוא יבוא, הוא מאמן מה שהוא רוצה, הוא אומר, אני אמא, נתן לאלוהים ילד, אני אביא לפה, נביא מתנה לפה. ואני הולכת. זהו, ואם ילד חולה, הוא הלך לרופא, הלך לבת חולים, הוא לא יעזור לו. והוא מאמין, הנה, הוא בא, הוא עבר לפה, הוא בסדר גמור. זה, בגלל זה, מאמינים. כן. פה יש מקום, הוא מאמינים זה. וזה עוזר? כן. ומדליקים נרות גם כן? כן. באסלאם, אין נרות באסלאם. גם לא עושים מהקבר משהו חשוב. ובתור דוגמה, אם אתם מסתכלים על הקבר הזה, רואה פה את החור הזה. אתם רואים בשביל מה זה? להדליק נרות, כן. בתוך המתחם הקדוש, קברו של אבו אל-הייג'ה. המבקרים מקשטים את הקבר ביריעות בד. על הרצפה שטיח תפילה מוסלמי, ולצידו פמותים להדלקת נרות נשמה. מנהג שאינו מקובל באסלאם. מחוץ למתחם הקדוש, בית קברות מוסלמי. החיפוש קצר מגלה מצבה שמעוררת תהיות לגבי זהותו של השוכן בקבר. פה אתה רואה מגן דוד מקורי, שעליו חרטו את הכוכב המחומש וצבעו אותו בשחור כדי שיבלוט יותר. יש פה משולש אחד ברור, זה המשולש ראשון. משולש שני, זה הצלע התחתונה שלו, מפה, ופה הוא הולך למעלה הנה וחוזר להנה. אז זה הקבר של יהודי, שאולי עשה מעצמו מוסלמי, בהחלט יכול להיות, אבל הקבר עשו אותו מגן דוד. הניסיון להסתיר את האמת ולטשטש את המגיני דוד דווקא מבליט את נוכחותם. בבית הקברות של הוואקף המוסלמי בשכונת ממילה שבמערב ירושלים ניתן למצוא רמזים מעניינים המעידים על זהות הנקברים כאן. זה הקבר המפורסם מהמקום הזה שיש בו את המגן דוד, ומדובר על בית קברות ממלוקי שהתחיל עוד במאה ה-13, ומוסלמי ירושלים קברו פה את אנשיהם, ופה אפשר לראות שחלק מהם לפחות, אם לא רובם בגלל הכיוון של הקברים להר הבית, הם היו יהודים. חלק מהמצבות יש להם מצבה כפולה על הקבר, שזה בני זוג או בני משפחה, שזה דבר שמקובל רק אצל מוסלמים. ומצד שני, הבסיס של הקבר בדרך כלל נמוך, לא עובר את ה-30 סנטימטר, בדרך כלל גם 20, כי זה, בעבר זה היה פחות, עם השנים הגביעו ל-30. אבל המצבה שאנחנו רואים שם היא יותר גבוהה מזה. הגובה של הבסיס, כן, גם זה בסיס וגם זה בסיס, אלה המצבות. הגובה של הבסיס מסגיר שהקבר הזה הוא לא של המוסלמים, כי הוא בניגוד לאסלאם. אפשר לראות שכל הקברים פה, כל גם זה פה שכתוב עליו בערבית, הם פונים בכיוון להר הבית, לא למכה. גם שהקפידו על הכללים של האסלאם, לכאורה, אז עשו את זה כיוון להר הבית, שמראה שאנשים האלה לא היו מוסלמים באמת. על אחד הקברים בבית הקברות הזה של ממילה, ניתן לראות אפילו סמל מנורה. שזה בפירוש סמל יהודי ולא מוסלמי. באסלאם אין נרות ואין מנורות. גם בכפר בית העמר, לא הרחק מההרודיון, מנסים למחוק את העבר. בבית העמר
מצאנו שם מספר קברים שהם העתיקים יותר, והם בשיא הבית קברות שנמצא על ההר. ראשית, הקברים האלה, הבסיס שלהם מאוד מאוד גבוה, בכלל רחוק ממה שמקובל, ועל המצבות עצמן, שהם לעל הבסיס, ראינו שני מגני דוד שחיבלו בהם, אבל עדיין אפשר בוודאות לראות שאלה מגני דוד. כלומר, זה בית קברות של מנוסים. בהחלט, התאמרה בעצמם, זה, בית האמר זה, זה הבסיס של התאמרה, משם יצאו כל התאמרה שם היום עשרות אלפים, כולל בירדן. והתאמרה אמרו לנו שהם יודעים על המקור היהודי שלהם, אין בזה שום סוד והם גם לא מסתירים את זה. חזרנו לנבי סמואל לאחר שאיתרנו את אחד התושבים שנולד בבית הזה. בינתיים הוא חושש לחשוף את פניו. הנה מה שאתה רואה הכוכבית, והנה הבית, בזה הייתה גרה המשפחה. ואתה יודע, בגלל אחרי 67 עזבו ועברו, ואני יודע מה, והבית, הנה מה שאתה רואה על הכוכבית, זה המשפחה שלנו, זה הכל בית היה עליו, ואתה רואה הבתים כולם נהרסו, וחלק נגנב וחלק נשאר, זה הבית של המשפחה שלנו, והנה מה שאתה רואה. מגן דוד. מגן דוד. מה הסיבה שהוציאו את האבן, שאין אבן מעל המגן דוד של הדלת? שמו שיח. שיסתיר. שיסתיר את זה. איזה משפחות היו? היה משפחת דיג'אני, הוא היה עלמי והיה כמה משפחות. ודיג'אני גם כן ממוצא יהודי? כן. קרו הרבה משפחות והיו בתור ערבים כאן, למה? אנשים לא יודעים מה הם, למה, כמה מלחמות וכמה זה, אבל הם שורש יהודי, אתה מבין? והם חלק יודעים הגדולים וחלק לא יודעים. אחרי מלחמת 67 נהרס הכפר והפך לפארק לאומי. כמאל עובד זוכר שעל רבים מהבתים היה מגן דוד. זה הכפר שנהרס בשנת 71. כל הבתים האלו נבנו לפני 67. זה, איפה שאני מסמל לך, זה הבית שלי, זה שתי קומות. זה נהרס הכל בשנת 71. אתה יכול להראות לנו איפה היה מגן דוד פה בבית הזה? לפני שיהיה דגל ישראל. נכון. לפני שיהיה דגל ישראל. בוודאי. כמה יהודים יש פה בסביבה? איפה עוד יש יהודים? יש גם בזור בית חנינה, זור חזמה, הכל החרבות הישנים. מה זה נקרא חרבה? חרבה כולם יש עליו הכוכב ואנשים, והם מחלק השורש שנשארו באדמה ואחרי חלק שנים ומלחמות. הנה, אתה רואה משהו קרה. אבל עכשיו בבית חנינה אין יותר את המגן דוד. אין. הכל אחד גונב ומוכרים אותם לאלו שעובדים בעתיקות וזה. אנשים קונים. הכל אחד רואה דבר כזה, מוציא אותו, לא יודע, הוא מוכר אותו בגרושים. ולמה שמתם את המגן דוד? זה ההורים הגדולים שמו, לא אנחנו. זה מהשורש היה. ואתה יודע כמה זמן אתם מוסלמים? חלק אומר מ-300, חלק אומר מ-240. מה שאתה רואה, 300 שנה, זה מה בערך ככה. איך זה שאנחנו לא ידענו עד עכשיו? זה, אתם, העניין שלכם שלא חיבסתם איתנו איפה אנחנו, מי אנחנו, זה העניין של המדינה. כלומר, אם היינו מוצאים אתכם? היינו בחזרה, חושבים בתשובה וחוזרים לדת. וטוב שאתם באתם ומצאתם, ידעתם מי אנחנו. אחרי 67, שבאה מדינת ישראל וידעו אנשים ומי, כבר הם לא יכולים לעשות כלום. כלום לא יכולים לעשות עד שהממשלה והמדינה תמצא ותתחיל. וזה מאוחר מדי? מאוחר. אפשר, הם ישכנעו חלק מהגדולים ואנחנו נחזור.